בשנים האחרונות. הרבה על ידע. ללמוד הרבה, להתקדם הרבה, לפתח את הידע ולעבוד על עצמי. אבל משכלי. עכשיו הגיע הזמן לעבוד על עצמי מצד גופני. שיעור ראשון, ככה מבוא עם רב משה היקר. שלום לכולם, חברים. זכינו לפגוש את חמושת רבי משה פה. הולך לעבור תהליך רציני. זה לפני התהליך. זה עוד בהתחלה, מה שנקרא זה הפרומו. פתאום הרגשתי משהו שהחמצתי אז בלימוד גמרא, בחבורה, ככה בעיון. ומה היה חסר? שלא יצאנו בסוף הלימוד הזה, ולא בנינו סוכה בפועל, וכל הלימוד לא ראינו את זה הלכה למעשה, בפיזי. כי בסוף הכל, כל הלימוד, וכל מה שבן אדם עושה, צריך להתחבר במעשה, צריך להתחבר במציאות, בכלים, בעולם הזה, כן? וכל התורה, כל החז"ל מדברים על זה, שעיקר זה המעשה, לא הלימוד העיקר, אלא המעשה, וכו' וכו'. אני אגיד לך, אני מאוד אוהב, ויש לי הרבה ידידים, קרובים, מנטורים, באמת בעלי שם, אבל ברמת העיקרון כולם הם ברובד הדיבור, ברובד המחשבה. לא באמת עוברים איזשהו תהליך של מעשה, כי אין באמת איך בן אדם יכול, עכשיו נניח בן אדם הולך לקואוצ'ר, כן, הולך, אומר לקואוצ'ר שלו, תשמע, אני רוצה לבנות בית מלון. אוקיי, אתה רוצה בית מלון מסוים. בוא, נתחיל. בסדר, עושה לו קואוצ'ינג, יפה. הוא עושה הכל בראש. אבל נותן לו, זה כמו, ברמה מסוים, זה כמו ייעוץ כזה. אבל כמובן מתוכו, מה שזה נובע אצלו, זה לא סתם לתת לו עצות ולעזוב אותו. אבל מה עם המעשה? בעצם שההתחלה של הקואוצ'ינג בתקופה המודרנית, דווקא התחיל ב-NBA. זה התפתח ב... NBA. מתחיל ממשחק, כן. ממשחק, שבאמת חבר'ה היו מגיעים ל-NBA והיו מעבירים אותם תהליכים. אבל אז המאמן היה מעביר אותו תהליך מעשי, כי אתה יודע, משחק כדורסל או בכלל כל משחק הוא לגמרי מעשי, וגמרי צריך להיות מה שנקרא תוצאות. חשובות שם התוצאות. לא רק הכוונות, לא רק הדיבורים יפים וכו' וכו'. ומי נחשב מאמן טוב? לא מי שרק יש לו דיבורים יפים, מי שנותן לו, מאציל למאומן שלו, למתאמן שלו, את הכוח. כן, לא מפתח תלותיות, אלא נותן לו יכולת עצמאית. ולהתקדם על הרבד. ומאפשר לו לעלות קומות. נכון. ובעצם, אני רואה שלרוב, במנטורינג של היום, הדבר הזה חסר. הם נותנים הרבה פוש, כולם יוצאים אבל אומרים... אבל הם גומרים לתלות מסוימת. והבן אדם לא יכול לבד. הוא גומר את הקורס והכל כן, בסדר, כן. הוא באמת קיבל, אבל הוא מרגיש שהוא צריך עוד... הוא לא יכול לסתדר לבד. אתה רוצה באמת לתת לה... זה נקרא מנהיג. מה, כן. מה זה מנהיג באמת? מנהיג זה בן אדם שגורם לאנשים אחרים להיות מנהיגים, שהם יכולים להנהיג את החיים שלהם לבד, בלעדיו. אמרתי לי, אשתי, השנה צריך לעבוד על עצמי מצד גופני, להבין את הגוף. כי הגוף זה מאוד מאוד חשוב, היא משפיעה על המצב רוח שלנו. ככל שאנחנו יכולים לעבוד בעצם על תפיסה של הראש, אם המצב הגופני שלנו לא טוב, אני אחרי אימון. אז צריך לתפוס את הנשימה, אבל אם... המצב הגופני שלנו לא טוב, אז גם המצב הנפשי שלנו השכלי לא טוב. זה הולך ביחד. ואפילו יותר מזה, המצב הגופני היא גוברת על המצב השכלי הנפשי מצד
ההשפעה שלה. אם בן אדם לא מרגיש טוב גופנית, לא משנה לפעמים מה תעשה מצד שכלי, היא תשפיע יותר. זה לא מדויק ב-100%, אבל רוב המקרים ככה זה קורה.